החתולה על עץ עלתה וגרמה למאומה. בעלי כנף חיש נזעקו, לסלק אותה ביקשו. מה לחקן בראש העץ, רדי לרחוב להתרוצץ. או בבית בין חמש קומות, מציא לך חדר בו לחיות. משראתה חתולה שלא תמצא כאן מנוחה, מהעץ בסוף ירדה, ומבבת שואל אליי פנתה. אתה שאת הסביבה אינך מכיר, את תדע איך נשנה כאן דירה להזכיר?